לכבוד יום הולדת 40. וואו, איזה גיל. עידן, אתה מתרגש? ידעת שאתה בא לצנוח או שהפתיעו? היא הפתיעה אותי אתמול לא ידעתי. אתמול לא ידעת? לא. ישנת בלילה? לא, היא אמרה לי אתמול כדי שאני אוכל לישון על זה. שיהיה קצת להקל את זה. איזה אלופה, מה יש לך לאחל לו לפני הצניחה? תחזור בשלום. הכי חשוב, תחזור בשלום. תהנה. ותשחרר את הכל. מדהים. עידן, תעשה מלא חיים. אל תשכח ליהנות, לחייך, לנשום עמוק. הולך להיות מטורף, אנחנו יוצאים מגובה 14,000 רגל. הכי גבוה. הכי גבוה. הכי גבוה. ותראה איזה יופי מחכה לנו פה על הקרקע. תן כיף. התחלנו. מטורף. מה אתה אומר? וואו, החוויה הכי טובה. אין ספק. איזה כיף. איזה אלוף. זה כמו מלך. האם זה היה לך? כן. הדבר הכי טוב שעשית עם גבר מאחורה? יא מלך. חזרנו. איך היה? היה מעולה, כיף. אחד הדברים הכי כיפים שעשיתי בחיים. איזה כיף. איזה כיף. את גם עשית כבר? לא, תודה. מתי בשבילך? כנראה וואו, אף זה פעם. מפחיד ואת חייבת לעשות את זה. זה מפחיד, אז מפחיד. תסתכלי אותו, תסתכלי בווידאו שלו. הבעיה שלי זה מחלת נסיעות קלה. לא, זה לא, טיסה. לא, לא, זה לא. זה לא. לא עושים, רק טיסה. זה לא, זה כיף, כיף. במיוחד שנופלים מהמטוס. זה החלק זה מפחיד. מפחיד, אבל זה כיף. מה יותר? כיף או מפחיד? כיף. בדיוק. טוב, היה תענוג לצנוח איתך. תודה. באמת. תענוג לצנוח איתכם, מה זה וואו. נהניתי? מעולה, מעולה. ושיהיה לך מלא מלא מזל טוב. תודה, תודה.